שמעתם, עכשיו אני משחק עלייה ל-1000 עם נני. בואו נתחיל. כפי שאתם בטח לא יודעים, כי לא העליתי כמעט בכל סרס בערוץ הזה, אני 33 יוקרות, וזה המשחק עלייה ל-34 יוקרות. אז בואו ננסה לנצח. תסלחו לי אם אני מתחבא, כי פשוט זו השיטה שלי, פשוט להתחבא. כי ככה, כי באמת יש לי בית שכמעט אין בו אינטרנט, ועכשיו כמעט אין לי אינטרנט, אני לא מצליח לזוז, וכמעט הורגים אותי. אם ירגו אותי, אז זה לא טוב, אז אני לא יודע מה אני עושה. אני חייב, אם אני טופ 2, טופ 5, אני אברא 1000 עם נני, ותאמרו לי אם עדיף לי להתאבד או לא, אני לא יודע כל כך אם עדיף לי או לא, אבל המטרה שלי זה להיות כאילו 1000 עם נני. זה באמת דמות ה-34 שלי, ואחרי נני, תכתבו לי בתגובות מי כדאי לי לעשות. אני אומר שכדאי לי לעשות את איך אומרים, מיקו, ואתם תגידו לי מי לעשות. אחרי זה עומד להיות מחר, עומד לעלות סרטון סיור על כל הדמויות שיש לי אותם 1000, שיש לי כאלו די הרבה, לפחות יש לי 30. זה כזה כולל נני, אתם כבר תדעו. מחר עומד לעלות סרטון חדש, ואני רוצה לעשות מטרה, כי מלא זמן לא העליתי לכם סרטון ואני מצטער על זה. אז אני רוצה עכשיו, מעכשיו כל יום לעלות סרטון. מעכשיו כל יום אני מעלה סרטון של ברול סטארס. מעכשיו כל יום סרטון. זה 1000 עם נני הבנאים. תראו, בואו נראה לכם. תאמינו לי. 1000 עם נני. טיק. חכי. 1000 נני, ימנה. ביי.